נשבע תור לבחור בנשיא חדש, נשיא המדינה. וגולדה רצתה את הפרופסור קציר. למה? לא יודע. איש טוב, לא גאון. אחיו היה גאון, אבל הוא נהרג בנמל התעופה בן גוריון. אבל גולדה רצתה אותו. והיה מולו מועמד די סביר, איזשהו פרופסור קצת דתי, די בסדר. אורבך נדמה לי. וכשהתחלנו לחשב לעצמנו את הקולות בכנסת, ראינו שהמרחק בשני המחנות הוא קטן. וזה כבר היה ויכוח על בדר עופר, שאני עוד אחזור עליו, אני מקווה. הצעת חוק שבאה לגזול קולות מהסיעות הקטנות ולהעביר אותם לסיעות הגדולות. ואני ראיתי הזדמנות. אנחנו, כל הסיעות הקטנות ביחד, היינו לשון המאזניים. אז אני קראתי לישיבה שכל הסיעות הקטנות, ששנאו אחד את השני, היה שם פועלי אגודת ישראל והמרכז החופשי ששנא אותנו ושאנחנו שנאנו אותם. אבל אמרתי, זה יש מטרה משותפת, אינטרס משותף. בואו נתאחד ונצביע כגוש. האיש המעשי של מפא"י היה פנחס ספיר. פנחס ספיר היה דמות מאוד מרכזית בציבור ובכנסת. הוא החזיק ביד את כל המשק הישראלי. כל המשק היה תלוי בו. היה לו פנקס קטן והוא רשם דברים. וגדולי התעשיינים והסוחרים היו תלויים בפנחס ספיר, והוא ניצל את זה. וכשהוא שמע שזה המצב, וניגש אליי, ושאל כמה יש לכם קולות. אז אמרתי, 16 נדמה לי. אז הוא תגיד, תפרט. זה סיעה זאת, יצא 16. אז הוא אמר, טוב, אני ארד לגולדה, מה אתם רוצים? תמורת הצבעה בעד קציר, מה אתם רוצים? אמרתי, אנחנו רוצים לבטל, או לדחות לפחות את חוק בדר עופר. טוב, בסדר, אני יורד לגולדה לדבר איתה על זה. אז הוא יורד לגולדה, חושב שלא לבד עם כמה חברי כנסת. חושב שגם משה דיין ואחרים. ואני מחכה שיחזור 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות. ואז אני רואה שפנחס ספיר עולה, לא חוזר אלינו, הולך לטלפון הציבורי שם, ומטלפן לאגודת ישראל ונתן להם בנק בתנאי שהם יצביעו בעד קציר. מה היה? הם ירדו לגולדה. גולדה אמרה, אני לא אתן לאורי אבנרי ולשמואל תמיר להכתיב לי מי יהיה נשיא המדינה. תביאו לי את הקולות, תבטיחו מה שאתם רוצים, תביאו לי רוב. וכך הם עשו. כשהם עלו, כל גדולי המדינה האלה, פנחס ספיר, הדיקטטור הכלכלי של המדינה, כולם היו תלויים בו. היה כמו ילד קטן. וזה היה הכישרון של גולדה. היא ידעה לגמד את כל האנשים שסביבה. זה היה כמו גננת וילדי גן, כל גדולי המדינה. והיא כאמור שנאה אותי, שנאה אמיתית, שנאת אמת. הייתה בינינו איזו שנאה טהורה כזאת, צרופה. היא לא הייתה תלויה בשום דבר, זה פשוט שנינו תיאבנו אחד את השני on site, כמו שאומרים באנגלית,
הכל לפי המראה.